את יכולה לשכב או לשבת בנוחות, למצוא לך את התנוחה שמתאימה לך כרגע, בידיעה שבכל רגע ניתן לשנות את התנוחה, למצוא יותר ויותר נוחות. אפשר לעצום את העיניים, לתת לגוף להישען, להתפרס. את יכולה לשמוע את המנגינה שמתנגנת ואת הקול שלי. ולאט לאט יהיה קל גם לשמוע איזשהו שקט שבין הצלילים, שמעבר לצלילים. שקט רך ונעים שנותן הפוגה ושחרור. את יכולה להרגיש איך הגוף מונח על המיטה, הספה, הכורסה. להרגיש את המגע של הגוף, את המגע של הבגדים, את הטמפרטורה, ולהרגיש איך הגוף הולך ושוקע ומשתחרר ומרפא. איך הגוף מבין מרגע לרגע שזהו זמן של מנוחה, שאפשר באמת באמת להתמסר אליה וליהנות ממנה. את יכולה להקשיב, ויכולה גם להירדם. כך או כך תת המודע שלך יוצא עכשיו למסע קסום, שממנו את תחזרי עם תובנות ונקודת מבט אחרת. המסע הזה יתרחש במקום שאת הכי אוהבת בטבע. זה יכול להיות ביער ירוק, בחוף ים, במדבר, בערים ושלגים, בכל מקום אחר. את בוחרת את מה שנעים ומתאים לך, ואת כבר יכולה להתחיל לדמיין את עצמך במקום היפה הזה בטבע. את יכולה לראות את השמיים, את הטבע המקיף אותך בצבעים מופלאים. את יכולה לשמוע את הצלילים שיש כאן, נעימים ורקים. את יכולה להריח את הריח המיוחד של המקום הזה, שעושה הרגשה כל כך נעימה. זה מקום שקל ונעים להירגע בו, ואת יכולה להרגיש כאן לגמרי בטוחה. את שמורה ומוגנת כאן, ונעים לך להיות כאן. זה המקום שלך. ועכשיו הגיע הזמן לראות את כל היופי הזה מלמעלה. ואת יכולה לבחור כיצד לעלות ולאן. את יכולה לעלות לך על ענן קל ורך וממנו להשקיף מגבוה. לעלות על כדור פורח מתוק שיקח אותך אל פסגת הר קרובה. את יכולה לעלות על מרכבה מפוארת ומחושפת שתיקח אותך ברכות להתבונן מגבוה, או בכל דרך שתרצי. כך או כך, את מתמקמת עכשיו, מרגישה בנוח, מבינה שמה שבחרת יכול לשאת אותך בבטחה, ורק כשאת מוכנה, את מתחילה לעלות כלפי מעלה, ולראות את הנוף היפה מזווית שהולכת ונעשית יותר ויותר גבוהה ורחבה. את מבחינה שהנקודה שאת יכולת לראות עד כה הייתה רק חלק אחד קטן בפאזל גדול יותר, בתמונה יפהפייה, ושמגבוה
אפשר לראות את הדברים מזווית אחרת. יכול להיות שיש לך קושי בפוריות, כי יש משהו שצריך לשנות או לפתור. יכול להיות שפשוט הנשמה שבאה אלייך יודעת בדיוק מתי הזמן שלה להגיע, וזה לא בהכרח עומד בלוח הזמנים שלך. במצבים כאלה של חוסר ודאות, לא תמיד ניתן לדעת אפילו אם יש בעיה לפתור או לא. אבל מה שבטוח זה שיש פה מסע. ובכל מסע יש הזדמנויות. וככל שאת עולה למעלה, את רואה את השביל של חייך. את המסע שאת עוברת. ומלמעלה, הוא נראה לגמרי אחרת. וכבר הדברים מתחילים להשתנות בתפיסה, בהרגשה. ומהמקום הגבוה הזה, את מתרווחת לך, מתמקמת, ומרגישה שאת מוקפת באור בוהק וגבוה מאוד. כל כך נעים להיות פה. יש פה תדר של אהבה טהורה. יש פה שקט ויופי. אור אלוהי מקיף אותך, ממלא אותך, ומאפשר לך לראות את הדברים בעיניים גבוהות וחכמות. ומלמעלה, את יכולה לראות גם את עצמך. שימי לב כמה את יפה, איזה גיבורה את, איך את מתמודדת בצורה מדהימה. כמה קל מכאן לראות את זה. שימי לב כמה ברור שמגיע לך את כל הטוב שיש לעולם להציע, שמגיע לך רק טוב. מכאן קל לך להרגיש שאת מתמלאת באהבה כלפי עצמך, גם בהערכה ויכולת לראות את כל הטוב שבך. אבל חשוב מזה, את מתמלאת באהבה, אהבה שלא תלויה בכך שאת חזקה ומצליחה ועושה. כמו אהבה לתינוק קטן שעוד לא יודע לעשות שום דבר וכבר אוהבים אותו כל כך. ככה את אוהבת את עצמך מכאן. והאהבה הזאת תישאר איתך, תמלא אותך, ותשנה לטובה את כל המשך הדרך שלך. תרשי לעצמך ליהנות מהתחושה המדהימה הזו שאת כל כך ראויה לה, של אהבה אמיתית, ללא כל תנאי. את מתבוננת על עצמך בעיניים אוהבות, ואת רואה שדבקו בך דברים לאורך המסע, כמו אבק שדובק בבגדים כשצועדים במדבר. המסע שאת עוברת השאיר בך דברים, אולי אכזבה, תסכול, אולי קנאה או בושה. אולי מה שחווית גרם לך לבלבול או להטיל בעצמך ספק. אולי חווית תחושה של כישלון, או שאת חייבת להצליח בכל מחיר. אולי אמונות שנדבקו בך בדרך. אולי ספקות. שימי לב לכל מה שהתלבש עלייך בדרך הארוכה שכבר עברת, אל המטרה שלך, אל החזון שלך. ושלחי את האור היפה שמקיף אותך וממלא אותך. שלחי אותו מהמקום הגבוה שאת נמצאת אל העצמך שלמטה במסע. ותראי איך את מתנקה מכל מה
יתלבש עלייך במסע הזה. כל מה שנדבק אלייך ואיננו שלך, כל מה שהכביד עלייך. וראי איך את יכולה להמשיך ללכת קלה יותר, נקייה יותר. תני לאור למוסס ממך את כל הפחדים, את הפחד שזה לא יקרה, את הפחד שזה כן יקרה, וכל פחד אחר. תראי מה עוד מתנקה ממך שהכביד עלייך במסע הזה. את עושה עבודה מדהימה וחשובה עכשיו. כשאת מתבוננת בעצמך שהולכת למטה את הדרך המאתגרת, התבונני במערכות היחסים שלך, באנשים שמקיפים אותך. האם מערכות היחסים שלך נקיות? האם הן תומכות בך? האם צריך לנקות שם משהו? האם הזוגיות שלך פתוחה ומוכנה לקבל אליה עוד חבר או חברה קטנים? שלחי את האור המרפא הזה לכל מערכת יחסים בחייך שזקוקה לניקוי וריפוי. העצימי בעזרת האור את הדברים הטובים שתומכים בך בדרכך, שיתמכו גם בילדייך בהמשך. השתמשי באור כדי לנקות ולשחרר כל מה שמפריע. ותראי כמה האהבה מקיפה אותך, כמה את אהובה ואוהבת. ועם זאת, כמה מקום יש בלב שלך לאהבות נוספות, קטנטנות וענקיות באותו זמן. מהמקום הגבוה שבו את נמצאת, התבונני בגוף שלך וביחסים שלך איתו. תהליכים וניסיונות לכניסה להיריון יכולים להשפיע על המראה של הגוף, על התחושות שבו, על התפיסה אותו. לפעמים אפילו מרגיש כאילו הגוף הוא איזו מכונה מקולקלת. ההפך הוא הנכון. הגוף שלך הוא היצירה הגאונית ביותר שנוצרה. יקום שלם של מיליארדי תאים שפועלים ביחד בסינכרון מושלם בכל רגע. כל נשימה של אוויר היא תוצאה של פלא. תראי כמה יופי יש בגוף שלך, כמה חוכמה. תראי את הרחם שלך, כמה היא יפה, כמה היא חכמה. מכאן את יכולה לראות את זה. הריון הוא פריבילגיה של הגוף, שהגוף מאפשר כשיש לו מספיק משאבים, לעצמו קודם כל. תבדקי, האם הגוף שלך מוזן בצורה שטובה לו? האם הוא נע בצורה שנעימה לו? האם יש משהו שהוא זקוק לו? האם יש משהו שמפריע לו? האור הקסום מאפשר לך סוף סוף לאהוב את הגוף שלך בדיוק כפי שהוא, מבפנים ומבחוץ. והאהבה הזו מאפשרת לך לשמוע אותו, להבין אותו. התשובות נמצאות אצלך.
את יודעת מה הגוף שלך צריך. את יודעת מה טוב לו. ואם יש איתו בעיה, עמוק בפנים את יודעת את זה. את גם יודעת איך את יכולה להתניק לו את מה שהוא צריך בקלות, בשמחה. כל זה קיים בך, גם אם עד היום זה הרגיש ההפך. השתמשי באור כדי להרגיש את החיבור אל הגוף והחוכמה שלו. התשובות שלך נמצאות אצלך, ואת מתחברת עכשיו למקום שסומך עלייך, שיודע. את מתחברת אלייך. בחברה שלנו לרוב היחסים של אישה עם גופה הם מורכבים ולפעמים רעילים ממש. כל זה משתנה עכשיו. אתם הופכים לצוות שמתקשר בבהירות מתוך אהבה, שיודע לעבוד ביחד. מיום ליום יהיה לך קל יותר להבין את גופך, לדעת מה הוא צריך, להעניק לו את זה בקלות ובפשטות, לדעת מה שלומו ואם יש משהו שהוא צריך ממך, וגם להתפעל מחוכמתו ומיופיו של גופך. כמה טוב סוף סוף לראות את זה ככה. תרגישי את השמחה הזאת. תרגישי שאת שמחה והגוף שלך שמח על ערוץ התקשורת שנפתח ביניכם, שיעצים את שניכם מכאן והלאה. גוף מעצים נפש שמעצימה גוף שמעצים נשמה, כך שנוצרת ומגיעה לעולם נשמה חדשה, מתוך שיתוף פעולה ואהבה. המשיכי את המבט אל תוך הגוף, ואת תראי במרכז הגוף את עצב הווגוס, שמתחיל בגזע המוח ויורד לאורך הגוף ומסתעף ומגיע לכל האיברים החשובים. זה החלק בך שיודע לווסת את הרגיעה. זה החלק שאצל רבים מאיתנו מתוכנת ליצור מתח וסטרס, שמקשים על הפוריות ועל החיים עצמם. התבונני בעצב הווגוס שלך ותראי איזה חלק בו דומיננטי עכשיו. האם החלק האחורי שלו, ששם אותך במצב של הישרדות ולחץ, או החלק הקדמי שלו, שיודע להגיד לגוף הכל בסדר, אפשר להיות רגועים עכשיו, ומתוך הרוגע לתפעל כל מצב שיש. ממש העבירי את מרכז הכובד, את הכוח, את האור אל החלק הקדמי. תראי איך עצב הווגוס שלך לומד להירגע ולהרגיע איתו את כל הגוף, ולשחרר אל הגוף את החומרים שמייצרים שקט ופוריות. המשפט המעצבן ביותר הוא כשתירגעי זה יקרה, ועם זאת הרגיעה מקדמת פוריות, והגוף שלך לומד עכשיו להירגע ברמה הכי פיזיולוגית, הכי גופנית. וגוף שיודע להירגע, יודע גם להביא לעולם ילדים רגועים, עם מערכת עצבים בריאה. את עושה עכשיו שירות גדול גם לעצמך וגם לילדים שלך. את מתכנתת את גופך לבחור ברוגע, וזה יהפוך אותך לאמא יותר רגועה.
זה יאפשר לך להביא לעולם ילדים רגועים יותר. וזה יאפשר לך לעבור את המסע עד האימהות בצורה הטובה ביותר האפשרית. ממש תראי איך עצב הווגוס שלך משתנה, איך האור ממלא אותו מקדימה ומאפשר לו לתמוך ברוגע ושלווה אינסופיים. את הופכת לאישה רגועה יותר, בריאה יותר, מלאת אהבה. תראי כמה זה מופלא. ושימי לב אם יש בתוכך מקום נוסף שזקוק לאור הגבוה הזה. ותמלאי כל חלק שזקוק לו באור הזה. את רואה את עצמך מלמעלה ורואה כמה אחרת את נראית, כמה את קורנת, זקופה יותר. ומכאן את רואה את כל המסע שלך, כל מה שעברת עד כה, האכזבות, האתגרים, מה שאיבדת בדרך, גם מה שקיבלת. את רואה מכאן את נקודת היעד שלך, את הנשמה שמחכה לך כמו שאת מחכה לה, הנשמה שבחרה אותך, ללוות אותה בעולם הזה. את רואה שאת מגיעה לשם, הדרך שלך מובילה לשם. תרגישי את הידיעה הזאת, תתמלאי בה. ומהמקום הגבוה הזה, כשאת מסתכלת על הדרך, פתאום בתמונה הגדולה אפשר להבין משהו שאי אפשר להבין מלמטה. הכל מתחבר, הכל מסתדר. פתאום את רואה את המשמעות הגבוהה של כל זה. את מגיעה לתובנה שגורמת לך להבין עבור מה המסע הזה, מדוע הנשמה שלך בחרה בו, ואיך שום דבר פה איננו טעות, עונש או תקלה. קחי לך רגע לראות את התובנה שלך, להפנים אותה, להבין אותה. ראי כמה הדרך משתנה כשאת מבינה את המשמעות שלה, כשאת צועדת בה מלאת אהבה, כשאת יודעת שהתשובות הן בך והבחירות הן שלך, כשאת יודעת שהיא מובילה אותך אל הנשמה שאת נבחרת להביא לעולם. מה שעשית היום יעזור לך לעבור את הדרך הזו בצורה הטובה ביותר, ללמוד את השיעורים שהנשמה שלך רצתה ללמוד, להזין את עצמך נפשית וגופנית, כך שתהיי אישה יותר בריאה, אימא יותר בריאה. החיים שלך יכולים להפוך טובים וגם ארוכים יותר, בזכות השינויים שאת עושה בדרך אל האימהות. כל יום יכול להיות יפה יותר, בזכות האהבה שיש בך, התובנה הגבוהה שלך, בזכות הכוחות שאת פוגשת בעצמך במסע המורכב הזה. הבטיחי לעצמך שמכאן והלאה את תשמחי על עצמך, על הצרכים שלך, על התשובות שלך,
על מה שהגוף והנפש שלך מבקשים. הבטיחי לעצמך שמכאן והלאה את תומכת בעצמך באהבה שלה את ראויה, אהבה ללא תנאי. את אור ענק בעולם, והמסע הזה יהפוך להיות פשוט יותר ככל שהאהבה בך גדלה, והיא גדלה מיום ליום. והמסע הזה ייגמר בידיים מלאות, בלב שמתרחב עד אין סוף מרוב האהבה. את מדהימה, את בדרך הנכונה, את אהבה ואת אהובה. וכשאת מתחילה לרדת מהמקום הגבוה הזה חזרה אל האדמה, את מביאה איתך את האור, כי האור הוא בך, האור הוא את. את שמה לב כמה קל יותר לצעוד במסע הזה עכשיו, איך הדרך הפכה ממסע מפרך לטיול עם נוף יפה ועם אוצרות קטנים בדרך. כשתחזיקי את ילדך בידייך, את תדעי למה היא צריכה לחכות לו כל כך, או לה. להכל יש משמעות. את אהובה, מוגנת ושמורה. האהבה הזאת תלווה אותך הלאה בכל מסע חייך, ואת ראויה לכך.